לפני שנתיים הגעתי לעירייה וביקשתי לארגן פסטיבל של בתים פתוחים כמו שראיתי בכל מיני מקומות בארץ, והשנה כבר יש 44 אומנים. אנשים הולכים עם מפות ושלטים ועוברים מבית לבית ורואים איפה האומנים עובדים. יש לי בית ספר לאומנות כבר קרוב ל-20 שנה. אני מתעסקת בעיקר באומנויות שהולכות ונגמרות. בעיקר אני אוהבת כל מה שקשור בטקסטיל, כמו תחרת צלילים, שזה משהו מאוד מסורתי ובאמת לא עושים את זה כמעט בארץ. כל הפסטיבל הזה של הבתים הפתוחים, שאני חושבת שזה מה שיפה ברחובות, שנעשה כאן משהו קהילתי. האמת שיש לי בעיה קצת, אני עיוור צבעים, באופן חלקי, ואת רוב הצבעים אני לא רואה. הצבעים נראים לי קצת כמו צבעוניות אפורה כזאת, מתלכדים לי ביחד, קצת קשה לי להבחין ביניהם. מקרוב אולי אני יכול לראות, יש צבעים שאני לא יכול לראות בכלל, למשל סגול, תמיד הצהוב נמצא ליד סגולים וכחולים. וברגע שהצבעים האלה כל כך מנוגדים וכל כך חזקים, אז הם גם עובדים על הצופה, אבל הם בעיקר עובדים עליי. לעבוד עם הצבעים האלה, זה קצת לעבוד עם משהו שאני לא רואה. אני יליד רחובות, וגדלתי פה, ולמדתי פה, וחלק גדול מאוד מהעבודות באמת ציירתי פה. רואים את הקשר בין האור, אפילו האור שנמצא פה בדירה, לבין הציורים עצמם. אני כל פעם חוזר לכאן. נראה לי שזה מאוד משמעותי לבוא לראות את, את העבודות בבית שהם נוצרו.
תמונה של אישה עם חזה מאוד גדול. הוספתי ישבן ענק, ואותה עמדתי על קצה האצבעות. זה דרך להביע משהו כנגד חוקי הגרביטציה. הגעתי לפיסול בשלב די מאוחר. יצירתית הייתי תמיד. הפסל הזה בא בעקבות אירוע רפואי שהיה לי. זו דרך הבאה שלי להביע את מה שאני חושבת, או מה שאני עוברת. מה זה נותן לי? תחושה של הגשמה. התחלתי לעסוק בשטיחי קיר, הייתי הולכת לחנויות יד שנייה וקונה כל מיני סמלות ישנות, או העיקר שהטקסטורה שלהם מעניינת. אנשים ראו שאני אוספת ואני עושה, אז לא פעם הייתי מוצאת על המפתן בדלת סקים. מגדלים דברים ישנים, אבל בשבילי זה היה אוצר. הרעיון בא מהבן. פריון, או אהבה, או יש כאן שתי דמויות כאלה, וכל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה בעצם. אבל זה הכל דמיוני, אצלי. לעבוד, להקים קבוצה שקוראים לה ידיים שמאליות. הרעיון הוא שכל אחד יכול. יש כאלה שפרדים מהיצירה בגיל 6-7. כל אחד בא עם משהו שהוא נורא רוצה לעשות. ואני עוזרת להוריד את זה מרמת הרעיון לפועל. כי זה מאוד אורגינלי, ומלא דמיון, ולא הייתי, לא הייתי מצפה למצוא פיסול על, על ספר. משהו שאני רוצה לעשות, אנסמבל קרמי. אם זה מיצבים, אם זה תערוכות מסוימות. אני מאוד מאוד בעד שיתופי פעולה. קצת יותר בלגן, אבל גם יותר אושר, אני חושבת.